אנרגיה ונתונים הם המטבעות העיקריים של חיינו כיום. במהלך העשורים האחרונים ראינו נתונים עוברים מחיבור חוטי להפיכתם לאלחוטי. וזה עזר לדמוקרטיזציה של גישה למידע. האם אנחנו יכולים לעשות את אותו הדבר עם אנרגיה? האם אנחנו יכולים לשלוח אנרגיה מתי שאנחנו רוצים, לאן שאנחנו רוצים, וכמה שאנחנו רוצים, ותוך כדי כך לחסל את החוט האחרון? אם אתה יכול לעשות זאת, האפשרויות היו אינסופיות. מכדור הארץ, לחלל. אני רוצה לספר לכם על החלום שלנו על העברת אנרגיה אלחוטית היום. זה מתחיל במשהו שכולנו מכירים, גלים. אז גלים חיוניים מאוד לחיינו. אתה יכול לשמוע את הדיבורים האלה בגלל גלים אקוסטיים,